וואו, מה הולך כאן? ומעניין. אני מטיילת פה ופונה ומגלה מי זה? שלום. היי. אהלן גדי לוסטיג, מה נשמע? בסדר. תגיד, מה אתה עושה במקום לנוח עכשיו? מה אתה עושה? מאלתר שמגיעים אורחים. וואלה. כן. זה מעניין. כשמגיעים אורחים אני מאבדת את הראש. לא, זהו בדיוק העניין שאין שום סיבה לאבד את הראש. נו, אז זה מעניין. אז מה שעשיתי, חיפשתי משהו שיהיה קל. הרי יגידו, אכלנו, מה אכלנו, אבל שיחסלו את מה שאני אכין. קניתי פטריות. כן. שמפיניון ופורטבלה. כן. ושאלות. סליחה, איך אתה קורא להם? זה בצלצלי אשקלון. זהו. וזה נקרא שאלות, וזה משהו בין בצל לשום. יש לו יופי של ארומה. יפה. שאלות. את יכולה לראות אותו פה? כן. הוספתי לו שום, בנדיבות. כן. וואו, איזה ריח, איזה ריח. הוספתי לו שום. כן. ופה יש חמאה מעורבת עם שמן זית. כן. ותמיד החמאה מעורבת עם שמן זית, אני משחרר את החמאה, נשרפת. טוב. הנקודת היתוך של החמאה יותר נמוכה מאשר של שמן. וואלה. זהו, עכשיו אני אתן לזה טיפה. כן. עזובה. אוסיף את הפטריות. כן. אוסיף את הפטריות, ואוסיף אפונה. אפונה, טוב, אני אספר לך את הסיפור, אתה מבין את הכל על האפונה. ואני אוסיף אפונה, ארבעת את הכל ביחד. כן. אוסיף בצל ירוק למעלה. וטיפה לימון. חביבי, איזה בצל. וטיפה, איפה זה? הנה זה. וטיפה מלח מטובל. שהחבר שלי הכין לי. מלח עם מסווי תבלין, זה הכל. זהו זה? מעדן. עכשיו, מאיפה הרעיון? יצאתי מטיפול, מאשפוז בבית חולים. תכף. יצאתי מאשפוז בבית חולים. כן. אמרתי, מה אני מכין לנילי ולי איזה ארוחת ערב ככה? לפתי... רומנטיקה. כן. ונסענו לטיב טעם. כן. וראיתי שם אצל הגנבים האלה אפונת שלג. את יודעת מה זה אפונת שלג? לא. אבל... האפונה הלבנה? לא. אפונת שלג זה אפונה כזאת דקה, כאילו אפונה שעוד לא נולדה בתרמיל או... מעדן לא נורמלי, אבל לוקחים 20 שקל, אין 100 גרם. אין 100 גרם. והיה שם גם, בדיוק הביאו פטריות כאלה קטנות. כן. אמרתי, מה יכול להיות? אני אקנה את זה. ועשיתי לשנינו מהאפונת שלג. יפה. ומהפטריות, לא זוכרת את השם שלהם, יופי של פטריות. את הזה, ולוקלקנו את המחבת שזה התבשל. וזה היה כל כך טעים, אמרתי, אני מוכרח להעביר אליכם לפחות את הטעם. משהו. אז לכן אני... וואו. באמת, אי אפשר לעמוד בזה, אני חושבת. ממש אנחנו כמו, אנחנו המטבח של גדי לוסטיג, חבר'ה. זה לא סתם. ומוסד. מוסד, מוסד. זהו. יפה. אני שוב נכנסת למחבת. עכשיו אני רק מפיץ את זה, טיפונת, טיפונת, כן. ממש, בישול. גדי, אני רואה פה, הצנצנות האלה זה פשוט חגיגה לעיניים. מה, אלה? ממש. כן, כן, זה עשיתי, הגמריות. אתה מרשה לי לצלם ככה? בטח. בטח, זה בשבילך הכנתי. עגבניות, תכף אני אתן לכם עגבניות גם. זה עגבניות? כן.
מה זה גם בטון? לפת, לפת. אה, לפת. ומלפונים. וזה תערובת של ירקות. רגע, ויש פה שתי צנצנות ארוכות, מה זה? זה לימונים כבושים, אבל עם עוד תוספת של... שזה לא רק תוספת, זה יכול להיות כאילו סלט בפני עצמו. אבל זה עוד צריך לעמוד. אה, זה שהבאת לנו. עשיתי את זה עם עוף, כמו שאמרת. לא, לא. וואו. לקלקו. לוקלוקו. לוקלוקו. לוקלוקו את הצלחות. ואנחנו לוקלוקו, יפה מאוד. וואלה גדי, כל הכבוד. אז אנחנו עוד מעט נלך לשולחן, נכון? כן. יפה. כן, תכף. יש פה משהו בסיר. כן, תכף. וואי, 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 מרק. מה זה מרק? לא תמיד. מה זה מרק? וואלה, מזמן לא אכלתי. מה יש במרק? אל תשאלי אותי. וואו, גן עדן. אני באמת, את יודעת מה? גן עדן. בואי נקרא לזה מרק מכלום, ותכף אני אספר לך מה זה נקרא כלום. יפה. בסדר? יפה. עכשיו אני נותנת לך להתרכז כאן, וחייבת עוד פעם לחמוצים ויש אחד, כי זה ממש תאווה לעיניים. ממש תאווה לעיניים, ו... אנחנו נסגור עכשיו את המצלמה. יפה, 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 יפה מאוד.